תראה. הנה, מיירטים. מיירטים מעל הכנסת. אין הזקה, איך יכול להיות? אין הזקה. צלם את המיירטים, תישאר עליהם. צלם, נשמה. תישאר עליהם. כל הזה מטורף. כיבת ברזל, תראה. בעזוי. תראה כמה, תראה פה. איפה? פה. נכון, זה מיירטים. תסתכל, הנה יוצא עוד אחד. משמה. צד שמאל. 2. יו, אחי. הולך פה, אחי. תראה מה הולך פה. 3, 4. 4 מיירטים. תראה. שמע, זה הזיה. עוד אחד נופל. תסתכל, תראה את היציאה מולה. זה חלק שלו, חלק מיירטים. הנה, 5, 6, 7. זה מטורף. וואי, אתה מצלם? אחי. אתה מצלם את הכל? הנה הזקה. הנה. מנחם, יש מלא מיירטים. חכה. תשאר על זה. וואי, איזה הזיה, אחי. עוד אחד, תסתכל. תראה מה הולך פה.